חברים, הוציאו אותי מהמקלחת, ככה. ככה הוציאו אותי. אני בלי משקפיים, אני לבוש כמו... אחי, מה הקשר בין זה? אין קשר. לזה? אין קשר. לזה, כאילו... באתי הכי מהר שיכולתי. קיריף הכי ממיכל, הפתעה, לכבוד יום האהבה. וזה הדבר הכי מתוק, מרגש ורומנטי שראיתי. יועד, תעשה בי מותן. וואלה, גם לי בא לקבל את זה יום האהבה. אף פעם לא אגיד לא לפיצה. יועד, שנתנשק. קאט. יש. זה הוא רגע כל כך רומנטי שאני הורס אותו.